בערב, במהדורת המדע, בני נוער בכל רחבי העולם מבלים 7 שעות בממוצע במחשבים וטלפונים. חשבתם פעם מה זה עושה למוח שלנו? אנחנו חושבים בפניכם הערב תגליות שיפתיעו אתכם ובענק. אני במתח. אז הורים ומבוגרים תמיד מתלוננים ששעות מול המחשב הורסות את העיניים. אבל מחקרים דווקא מראים שחלק ממשחקי הוידאו הכי פחות מוערכים, משחקי פעולה, שבהם השחקן בדרך כלל נדרש לראות באנשים רעים, בזומבים או במפלצות, דווקא משפרים את הראייה. אז את חושבת שיש יתרונות נוספים למשחקי וידאו, נוסף על שיפור הראייה? תן לי להפתיע אותך. נוסף על ראייה, משחקי פעולה משנים לטובה קישורים שונים שלנו, החל מיכולת הריכוז ותשומת הלב, דרך היכולת לבצע כמה פעולות במקביל, ועד היכולת להתמצא במרחב, כמו כאשר קוראים מפה ומנסים להבין לאן ללכת. טוב, זה ממש מטורף. זה הזמן להזכיר לצופנו לקרוא את המאמר המלא באתר פרונטירס, מדע לצעירים. היי, וגם אחרי זה אסביר להורים שלכם שמשחקי וידאו זה ממש לא מה שהם חשבו. עד כאן למהדורה שלנו היום. נתראה בפעם הבאה עם עובדות חדשות, מחקרים מפתיעים ועוד. ועד אז...